ערכת ניקוי דלוקס של אינטקס פועלת בשילוב עם משאבת הסינון, הסקימר ומנקה הפסולת מקרקעית הבריכה. אפשר להשתמש בה גם לניקוי פסולת שצפה על פני המים באמצעות חיבור הרשת למוט הטלסקופי שאורכו 239 סנטימטרים. הוא מתאים לכל משאבה המסוגלת לשאוב לפחות 3,028 ליטר בשעה. ראשית, זהו את כל החלקים בעזרת המדריך. התקינו את הסקימר לפי המדריך למשתמש ולפי ההוראות בסרט ההדרכה. הסירו את הסלסילה ואת המכסה. הכניסו את שקית הפסולת אל תוך גוף המכשיר. החזיקו את גוף המכשיר וחברו את המכסה תוך כדי לחיצת הבריח הצדדי, וסובבו עם כיוון השעון. הניחו את התושבת בתוך המכשיר וחברו על ידי סיבוב עם כיוון השעון. להארכת המוט, סובבו את חלקים A ו-B נגד כיוון השעון כדי להאריך את המוט או לקצר אותו. סיבוב עם כיוון השעון ינעל את החלקים במקום. הצמידו את החורים שבתחתית המוט לחורים שבתחתית המחבר של ראש הוואקום. לחצו על דפנות הפלסטיק, כך שהמוט יתלבש על ראש הוואקום וינעל. חברו צד אחד של הצינור לראש הוואקום באמצעות מחבר. הניחו את צינור הוואקום בבריכה כדי שיתמלא במים. השקיעו בזהירות את צידו השני של הצינור בבריכה ותנו לו לשקוע ולהתמלא כך. חברו אותו לגוף המכשיר והטביעו את המכשיר במים. חשוב שלא יישאר אוויר בצינור. חברו את הקצה הזה באמצעות מחבר. עכשיו הוא מוכן לשימוש. הפעילו את המשאבה. ייתכן שתצטרכו לרוקן שוב את האוויר מהמכשיר כדי להתחיל בהפעלה. נקו בעדינות את כל קרקעית הבריכה. נקו את שקית הפסולת במידת הצורך. הרשת העמוקה מאפשרת לאסוף פסולת רבה. חברו את רשת האיסוף למוט הטלסקופי כך. תנועות איטיות ועדינות מומלצות לאיסוף פסולת מפני המים. המכשיר לניקוי פני המים שנכלל בערכות סטנדרטיות מסיר פסולת מפני המים. שואב הבריכה שנכלל בערכת הדלוקס מסיר פסולת ששקעה עד לקרקעית הבריכה. אם השואב שלכם מתקשה לשאוב מים דרך מכשיר הניקוי, חברו את הצינור ממכשיר הניקוי ותבלו אותו במי הבריכה ותנו לו לשקוע ולהתמלא, כך.